מלחיץ המצב הזה, מלחיץ. מה אפשר לעשות אם אני כזה לחוץ? אולי פשוט להישאר בפנים. אני חושבת שהיום יש לנו כל כך הרבה סיטואציות מלחיצות בחיים שזה כבר נראה לנו נורמלי. אם זה טוב או לא, כמו כל דבר אחר, פשוט התרגלנו לזה וזה הפך להיות השגרה שלנו. כל פעם, בכל שלב בחיים יש סיבות אחרות להיות בלחץ, אם זה בגלל הילדים, בגלל המשכנתה, בגלל ההורים, בגלל הדאגה למשפחה, לחברים, למסגרות טובות, ואלף דברים אחרים. אז השאלה מה אפשר לעשות עם זה?